שלום, שמי תמר אנגלמן, ואני מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס. בסרטון הקרוב נראה את הפיצ'רים האחרונים בסימולינק, החל מגרסת 2015A עד לגרסה הנוכחית, שהיא 2016B. כל זאת, על מנת שאתה, בתור משתמש, תדע ותוכל לנצל את מלוא הפוטנציאל של תוכנות הסימולינק. סרטון זה מיועד לכל משתמשי הסימולינק, כאלה ששוקלים לשדרג וכאלה שכבר שדרגו. מזמין אתכם לבקר באתר שלנו, systematics.co.il. באתר ניתן לראות מתי יש איזה כנסים רלוונטיים, אם יש קורסים, איך אפשר ניתן לפתוח פתיחת קריאת שירות, פתוח לי פה כבר, על מנת שנחזור אליכם עם פתרון, כמובן במידה ולא נדע, יש את MatWorks ואת המפתחים, על מנת לתת לכם את הפתרון הטוב ביותר. אז בואו נלך למצגת שלנו ונתחיל. Just in time, או בקיצור JIT, יכולת זו קיימת במטלאב כבר שנה וחצי, ונוספה לסימולינק בגרסה הזו. יכולת זו מאפשרת לך להאיץ את ריצת המודל, ללא כל התערבות מצד המשתמש. כיצד זה מבוצע? אם עד היום, כאשר רצנו סימולציה ב-Acceleration Mode, ניתן לראות את זה כאן. בתחילה היינו מחכים זמן מה עד אשר המערכת ביצעה המרה של המודל לקוד C. כעת, המערכת מפעילה מנוע האצה עם שימוש בזיכרון המחשב, על מודל האב ולא על המודל רפרנס שקיימים. וכתוצאה מכך, אין צורך בקימפול לקוד C. מה שיחסוך לכם בזמן הריצה של המערכת, בזמן המתנה שהייתם רגילים עד אשר המערכת התחילה לרוץ. באותה נשימה אני רוצה לציין את ה-Fast Restart, למי שלא מכיר, זה הכפתור שנמצא פה. מהו אותו Fast Restart? Fast Restart יכול לעבוד גם ב-Normal Mode וגם ב-Accelerator Mode. ה-Fast Restart בעצם טוען לתוך הזיכרון המחשב את כלל הבלוקים, את כלל הסימולציה שלכם, ומה שניתן לשנות זה את הפרמטרים. למה זה טוב? ברגע שהוא טוען ומבצע, ביצענו הרצה הפעם הראשונה, הוא מקמפל את המערכת. וכעת כל מה שאתם יכולים לשנות זה את הפרמטרים. אם אתם רוצים לבצע עכשיו מספר איטרציות בשביל לבדוק את ההשפעות על המערכת, הפעולה הזאת תחסוך את זמן הריצה של המערכת. אז בואו נחזור למצגת שלנו. ונמשיך. הדיפולט מודל טמפלייט, זו יכולת שנוספה עכשיו בגרסה הזו, כאשר ניתן לבצע טמפלייט ולחלוק בין כלל חברי הצוות. למה זה טוב? ניתן עכשיו לבצע הגדרות שאתם מעוניינים לעבוד בהם, בין אם זה סולבר מסוים, בין אם זה בלוקים שאתם מעוניינים לקבל ולהוציא, אם זה פרמטרים, זה דאבל או אינט, ניתן לייצא את אותו טמפלייט ולחלוק בין כלל הצוותים השונים. בנוסף, למי שלא מכיר, נוספו טמפליטים חדשים של HDL, Simscape, אודיו וכו', וכדומה, שאיתם תוכלו להתחיל לתכנן בצורה יחסית פשוטה. המודל דאטה אדיטור לא בא להחליף את המודל אקספלורר, אבל נותן לכם אפשרויות נוחות לביצוע. ואם אתם מסתכלים פה את האחת הלשונית של סיגנלים, ניתן לרשום את השמות של כל הסיגנלים בצורה נוחה, וניתן לדגום אותם, בין אם זה על סטרים, לדגום אותם לתוך גרף, ובין אם זה בלוג דאטה, להוציא אותם לגבי, בתור משתנה, ל-workspace, ואז ניתן להמשיך לעבוד עליו. אנחנו נראה בהמשך איך משתמשים בזה. ה-Property Inspector, בדומה למודל דאטה, בא להקל את החיים שלכם. איך זה מתבצע? ניתן לפתוח את אותו Property Inspector שנמצא בצד הקנבס שלנו, וברגע שניכנס לבלוק, במקום שהיא תקפוץ, יהיה לנו פופ-אפ של קופסה שנשנה את הפרמטרים, יהיה לנו מקום קבוע לשנות את הפרמטרים עליו. זו יכולת מאוד מאוד נוחה כאשר אתם בשלב המידול, אחרי שכבר ביצעתם את כל הבלוקים הרלוונטיים, צריכים להכניס משתנים, בצורה מאוד נוחה זה מאפשר לכם לבצע את זה. הדשבורד בלוק לייברי קיים החל מסימולינק גרסת 2015A. ראיתי לנכון לציין את זה פה כי זו יכולת שמאוד עוזרת וקיבלנו עליהם פידבקים חיוביים, ובעצם היכולת הזאת נבעה מבקשות שלכם המשתמשים לצורך ממשק נוח ואמיתי. מה זה נותן לכם? יש אפשרות לבצע סקופים על גבי הסימולינק, על גבי הקנבס, ככה לא נפתח חלון חדש. ניתן לבצע את זה בגייג'ים או נורות, האם עובד או לא עובד. אפשר להוסיף סוויצ'ים או נובים, וזאת על מנת לשלוט על המערכת תוך כדי תנועה בזמן הריצה. ראינו המון המון יכולות, בואו נראה איך מבצעים אותם על גבי הסימולינק.
וזו המערכת שאנחנו הולכים לעבוד עליה. Non-Volatile Memory Effects on Engine Runtime. המערכת זו בעצם באה לדמות רכב חשמלי, שיש לו שני ערכי כניסה. ערך של הסוללה והמצב של המפתח שלו. בנוסף, יש פה שני בקרים, יש פה שני דיאגרמות מצבים ששולטות על אותם בקרים האם לעבוד או לא לעבוד, וניתן לראות בצד ימין את היציאה שלנו, את הגרפים שאנחנו מציגים. אתם רואים שזה הכל פה נמצא בקופסאות שנקראים area. ה-area זה גם בסימון 2015, ניתן לבצע אותו בשני אופנים, פעם אחת על ידי הכפתור הזה, ופעם שנייה, למי שמכיר או לא, ניתן לסמן רכיבים, יש את אותם שלושת הנקודות, ולייצר area. אוקיי. אז אתם רואים את אותם dashboard scope שהראינו לכם. הם נמצאים, בוא נראה איפה נמצאים, תחת simulink dashboard נמצאים כלל אותם בלוקים. אנחנו כרגע בתוכנית שלנו לקחנו את הדשבורד סקופ שמראה לנו פה בימין, את הנוב ואת הרוטרי סוויץ' ונראה איך משתמשים בהם. הכנסנו לתוך הבטרי ואליו, לתוך אותו נוב, את הערך הזה. זהו משתנה קונסטנט פשוט שהכנסנו אותו, כאשר הערכים שהגדרנו לו הם בין 0 ל-12. פה למטה ברוטרי סוויץ' הכנסנו את המפתח שלנו, מצב כבוי, מצב 0 ודלוק. אז אם אתם זוכרים, דיברתי על הפרופרטי אינספקטור שמופיע לנו פה. מה אותו פרופרטי אינספקטור? במקום לעשות דאבל קליק כשיש לכם חלון שנפתח, זה מופיע לכם פה בצד על המסך. אז אם אתם רוצים לשנות את האינטרוול כל אחד, ניתן לבצע את זה בצורה מאוד פשוטה עם Enter, ואחר כך אנחנו מעוניינים לשנות את הערך של ה-key value, שזה לא יהיה 200, אז בוא ניתן לו 250 בצורה מאוד פשוטה, הוא מעביר. אוקיי. ברגע שממדלים את המערכת זה מאוד מאוד נוח, ככה זה לא קופץ ומפריע. אתם יכולים לראות פה המון המון סיגנלים. עכשיו אם אני אבקש מכם להיכנס לכל סיגנל, לתת לו שם, זה מאוד מציק. אז גם לזה נתנו פתרון. הפתרון הזה הראיתי לכם אותו מקודם, שמופיע תחת המודל דאטה. בצורה נוחה, תחת סיגנלים, ניתן לראות את כלל הסיגנלים שמופיעים. אז בואו ננסה לעשות שזה ייראה. ניתן לחוץ על הסיגנלים, הנה אותו battery value, וניתן לראות אותו. ניתן לתת לו פה שם ולדגום אותו. בואו נראה את אותו key value, שזה הערך הזה. אנחנו נרצה לתת לו שם, ניתן לו את השם key value, ונרצה לדגום אותו. פעם אחת נדגום אותו בסטרים בשביל גרף, ראיתם שנוסף פה גרף קטן, תוך כדי הרצת הסימולציה, כאילו אחר הרצת הסימולציה. פעם שנייה אנחנו נרצה להוציא אותו ללוג דאטה בתור משתנה אל המטלאב שלנו. ראינו באיזה צורה קלה נוספנו פה את כלל הפרמטרים. בנוסף יש לנו פה את NV ו-Non-NV, שהם שני סיגנלים שאני גם מעוניין לדגום אותם. הם כבר דגומים לי על הסטרים, ניתן לראות את המסכים, ואני אוסיף להם את הלוג דאטה, יוציא אותם אל ה-workspace. אז ראינו פה קצת את המערכת. בואו נריץ ונראה מה יש לנו פה. הרצתי, תשימו לב, על אינפיניטי, כדי שזה לא יפסיק. כרגע המערכת עובדת, לפי ה-State Flow, אני אגיד לכם מראש שברגע שצוללה יורדת מערך של 9, אז הוא מפסיק לעבוד. אז בואו נחבא כרגע את המנוע שלנו, נפעיל אותו, נעביר אותו לאמצע, נחבא, נפעיל, נוריד את הערך של הסוללה. עוד מעט אני אסביר לכם מה זה כל דבר עושה, רק רוצה להראות לכם שתוך כדי ריצה, ניתן לבצע דיבאגינג למערכת. אתם רואים, לחיצה על הסיגנל, מופיע לכם את אותו ערך. אז אם אני אחבא עכשיו, אתם תראו שהערך ישתנה. אוקיי, הרצנו מספיק. מה יותר מערכת? אתם בטח תוהים, אני אתן לכם ככה שני מילים עכשיו. אחד זה עם רכיב זיכרון, אחד זה בלי רכיב זיכרון. אתם יכולים לראות
non-envy, שזה הכתום שנמצא למטה, כל פעם מתאפס, זהו בעצם זמן הריצה. זמן הריצה שלו מתאפס כל פעם שעברנו ל-off. לעומתו, ה-envy הוא לא מתאפס, אלא הוא ממשיך זוכר את אותה נקודה האחרונה שהוא היה. כשעברנו ל-off או ל-accessory, הוא פשוט נשאר באמצע, והמשיך לטפס. חוץ מאותו פיק פה, שהפיק הזה נובע עקב זה שהורדנו את הערך של הסוללה. אוקיי, אז אם ראינו עכשיו איך מוציאים סיגנלים, בואו נראה איך אפשר לבדוק אותם. נכנסים פה simulation data, ומופיע לנו הרצות שלנו. אם אתם לראות פה, זה הרצה שעשינו כרגע, בשלושת הפרמטרים שדגמנו אותם. אנחנו יכולים להציג במסך הראשון את הגרף הראשון, וכאן את הגרף השני, פה את השלישי, ואם נרצה להציג את שלושתם, אין לי זה בעיה. אבל אני עכשיו רוצה לבדוק את זה ביחד עם ההרצה הראשונה שלי. אולי יש לזה כרגע לזה משמעות, אבל בואו נכניס את זה עם ההרצה הראשונה ואת זה עם ההרצה השנייה. נשנה לו את הצבע כי הם באותו צבע, לא נוח. גם פה נשנה לו את הצבע. בצורה כזו קל מאוד להבחין ולבצע השוואות. ניתן להוסיף קורסורס, נגיד נוסיף פה שניים שהם יזוזו בהתאם, וניתן לבדוק על גבי כל אחד מהסקופים מה קרה. בנוסף, יש לנו את היכולת לבצע השוואה. אני רוצה לבצע השוואה בין הריצה השנייה לריצה השלישית. אנחנו נבצע את הקומפר. כרגע המערכת חושבת לה, וברגע שביצענו את ההשוואות, ניתן לראות פה את ההפרשים. אין ממש היגיון פה להשוואה, כי זה שני ארצות לא קרובות, אבל אם אתם תריצו עם מערכי כניסה זהים, תרצו לבצע שינוי קל, ניתן לראות בצורה מאוד מאוד נוחה וקלה את ההבדלים. אם אתם זוכרים, הראיתי לכם שניתן לעשות ב-workspace שלנו, ב-command window, את הפלוט של ה-logs out. אותו logs out זה הערך שביקשנו להוציא, משתנה ל... workspace שמופיע לנו פה. ניתן לראות שהערכים מופיעים לנו, וגם פה בצורה פשוטה ניתן לבדוק מה אותו ערך. אז בואו נחזור ונראה מה יש לנו. Variant condition זו יכולת שנותנת לך המהנדס לייצר אפשרויות בחירה בין מספר גורמים. ניתן להשתמש בזה על מנת להשוות או לבחון בין אופציות שונות, או תוך כדי שילוב עם דיאגרמת מצבים, שכך ניתן לבחור איזה משתנה נכנס לעבודה בהתאם למצב בו אתה נמצא. החידוש כעת הוא במידה ויש משתנה שאינו נבחר לעבודה, הוא יסומן בצבע אפור, כמו שאתם יכולים לראות פה, ומה שיקרה מאחורי הקלעים, שהוא לא ייקח חלק מהסימולציה, וכך המשתנה לא יקרה בזיכרון ולא יבזבז כוח חישוב שלא לצורך. בנוסף, ניתן לראות התניות, מתי כל משתנה ירוץ כחלק מהסימולציה, וכך ניתן לוודא שהתוכנית נכונה. או במידה וקיבלת את התוכנית מ-third party, ניתן להבין למה התכוון המשורר. State Reader and Writer Blocks מאפשרים לנו להכניס מצבים אל תוך התוכנית שלנו בזמן ריצה. בלוקים אלו בשילוב עם Initialized ו-Terminate Function הם כלי מאוד מאוד חזק שבעזרתו ניתן למדל מצבים קיימים. כלומר, כעת ניתן לכתוב אל תוך ה-unit delay את המצב התחלה שלו, את המצב בו המערכת שלנו הייתה בטרם הופסקה. וכך תוכלו לייצג ולסמלץ את המערכת בצורה טובה יותר ונכונה יותר שתואמת את המציאות. שילוב הפונקציות הללו בתוך initialize ו-terminate מאפשרים לנו לייצג מצבים רבים. לדוגמה, יש לכם מערכת טילים ששינתה את האבלואציה והכיוון לפני מספר דקות. כעת אתה יכול למדל מצב בו הסימולציה כובתה והופעלה מחדש עם הזיכרון של המצב בו הייתה לפני שהיא כובתה, ללא התערבות שלך המהנדס ביצירת כל מיני לוגיקות לעקוף את הבעיה הזו. ניתן לייצא את אותם initialize ו-terminate function על גבי קוד C ל-embedded coder, ונעבור לדוגמה שלנו ונמחיש כיצד ניתן להשתמש ביכולות אלו.
אז אם בדוגמה שלנו דיברנו על אותם דיאגרמות מצבים ששולטים לנו על הבקרים, והזכרתי שבדיאגרמות מצבים הזו, כאשר הערך הוא מתחת ל-9, אנחנו נוציא טרמינט, ואם הוא מעל מ-9, אז זה אינישלייז, אז זה תקין. אנחנו נראה גם את הדיאגרמות מצבים הזו, שהיא אומרת בצורה מאוד פשוטה, שברגע שהערך של הסוללה מעל 9, אז הוא מוציא תקין. הערך של הסוללה מתחת ל-9, אז הוא מוציא טרמינט, וכאשר הערך של ה-power state שלנו הוא על off, אנחנו נוציא memwrite וטרמינט. דרך אגב, לא אמרתי זה, גם כשאנחנו פה נדרוש גם שהערך מעל 9, וגם שהמצב של הסוויץ שלנו הוא על power on. למה בעצם הראיתי את כל זה? אתם יכולים לראות שיש פה יציאות של initialize terminate. initialize memwrite terminate. אוקיי? הם נכנסים לנו אל תוך הפונקציות. אנחנו נתמקד ב-engine runtime, שזה אותה פקודה שאומרת לרכיב זיכרון לזכור או לא לזכור. אם זוכרים שהוא זכר לכם, זכר לנו פה את העלייה, את המיקום האחרון. אז אם אנחנו ניכנס פנימה, ניתן לראות את הפונקציות initialize memwrite. מה יש לנו בתוך initialize? יש את אותו state writer שמקבל מפונקציה מהפונקשן קולר גייט אנג'ן רנטיים nv את רכיב הזיכרון. אם אנחנו ניכנס ל-state writer נראה, נוכל לראות לאיפה הוא כותב. נוכל לראות שהוא כותב לאותו unit delay שיושב לנו כאן. מה שכן, באותו unit delay יש לנו גם writer, שזה מה שראינו כרגע, וגם ה-reader. ה-reader, אנחנו נראה שהוא קופץ לנו אל תוך ה-memwrite שלנו. ניתן לראות memwrite. מה קורה? ברגע שהוא מקבל פקודה של memwrite, הוא לוקח את אותו רכיב זיכרון, רושם אותו לתוך אותה הפונקציה של set engine runtime, שזוכרים אותה מקודם, שמשם היא קרה, וכך אנחנו ממשיכים. אפשר לראות שבאופן זהה יש הרצה כפולה פה של המערכת, שאחד בלי רכיב זיכרון, שהוא בלי engine runtime, שזה מה שמייצג לנו את ה-non-NV. שזה זה. אוקיי, אני מקווה שבדוגמה הזו הבנתם את היכולת של להשתמש ב-initialize ו-terminate עם ה-state writer and reader, ותיקחו את זה לכיוון שלכם, למקומות שלכם, עד תקחו שניתן לייצא מזה קוד C, וזו יכולת שיכולה לעזור לכם המון במידול נכון של המערכת. אז בואו אנחנו נחזור למצגת. יש את ה-Upgrade Advisor API. אותו Upgrade Advisor מסוגל לבצע אנליזה אוטומטית של התוכנית אותה ביצעת. השימוש בכלי מבוצע בעזרת הפקודה Analyze, כמו שאתם יכולים לראות פה, ויוציא לכם קיפלת כלל הבדיקות שנערכו והאם הקוד תקין או לא תקין. עשיתי את זה מראש כדי שתוכלו לראות איך זה יוצא. כמובן עשיתי פה איזה שגיאה כדי שיהיה לי גם כמה פיילים. בעצם הוא מראה לך על כל רציה לאנג'ן רנדיים שלנו, והוא מראה את כל הבדיקות, מה תקין ומה לא תקין, כאשר יש לי פה מספר בדיקות שהן תקינות, past ו-failed. בצורה כזו ניתן גם ללחוץ על לבצע upgrader, או של אותו משתנה שביצענו, והוא משהו כל הפונקציות, כל הפתרונות שהוא יודע לתת, מטלב יבצע באופן אוטומטי ויתקן לכם את הקוד או את הסימולציה שלכם במידה והוא יכול. זהו כלי נוח לעשות ולידציה ולוודא שהקוד שלכם אכן תקין. בגרסה זו נתווספה תמיכה בבקר רספרי פאי 3. כידוע, מאטוורקס תומכת בחומרה זולה כגון ארדואינו, שהיא נפוצה בקרב המשתמשים. וכמו שניתן לראות, יש אפשרות לבצע ממשק מהיר אל הבקר בעזרת בלוקים שהוגדרו מראש. אז בואו נראה שנייה קצת את התיקייה, נתרשם. הורדתי מקודם את אותו support package שנמצא לנו פה, for Raspberry Pi. יש אפשרות להתחבר לאודיו, לסיגנלים, את אותם התממשקות מהירה אל תוך הבקר מהסימולינק וחזרה. זה מאוד נוח להשתמש לכל מי שיוצא, ו העבודה פה בשבילכם היא די מינימלית. אז אם נחזור למצגת, היום מאטוורקס הרחיבו את התמיכה בכלי האנדרואיד, מכשירי האנדרואיד, עם המכשיר נקסוס. שאם אתם מכירים, היום יש את סמסונג, אפל ועוד מכשירים שנתמכים על ידי מטלאב.
כעת, ניתן להשתמש בשלל הפיצ'רים של מכשיר הנקסוס שלכם, בין אם זה רגשים, מצלמה, אודיו, מסך טאץ' לייצור גוי ועוד. בואו נראה פה שניתן להשתמש, זה נחמד להמחשה. בנוסף, ניתן לייצר אפליקציות בעזרת ThinkSpeak על מכשיר הנקסוס. מה זה אותו ThinkSpeak? IoT זה Internet of Things, שניתן לבצע בענן התממשקות ישירה אל המכשיר שלכם. קחו לדוגמה, עכשיו אתם רוצים שהמזגן ידלק כשאתם מתקרבים הביתה ללא פעולה מצדכם. ניתן לבצע קוד שדוגם את הטמפרטורה בבית, וברגע שאתם מתקרבים מבדרת ה-GPS של המכשיר, מרחק של פחות משתי קילומטר, נותנת פקודה למזגן להידלק, בין אם זה לחימום, קירור, בהתאם לאותה טמפרטורה שהגדרתם. וזאת על ידי שימוש בענן, וזה בצורה מאוד מאוד נוחה. אז מקווה שקיבלתם טעימה מיכולתי החדשות של תוכנת הסימולינק לגרסת 2016. אתם מוזמנים לבקר באתרנו ולפנות אליי במייל לשאלות אם לא הבנתם משהו, להבהרות וכדומה. נתראה בסרטון הבא.